שלום חברים, פורום נדל"ן ארצות הברית, כיף שאתם פה איתנו. והיום הנושא שלנו, נושא נבחר מתוך הקורס נדל"ן שלנו, מודול 3, בחירת שוק להשקעה, כלים וטכניקות לחיפוש אזור להשקעה. נספר לכם היום על כל מיני כלים מיוחדים, איך לבחון אזור, איך אנחנו למעשה מנתחים אם זה אזור שאנחנו רוצים לעבוד איתו, מבחינת מקורות תעסוקה, פשע, הגירה וכולי. אז נמצא איתי פה יניב, אהלן יניב. אהלן, אהלן, בסדר גמור, מצוין, תודה. ואוקיי, אז בוא נתחיל לספר לחברים על אפשרויות ניתוח של אזור. תודה לחברים שהצטרפו, לטל, ליבגני, לעידו, לכל שאר החברים, כיף שאתם פה איתנו, ויאללה, נשמח להתחיל. יאללה, אז בוא נתחיל. אז באמת שאנחנו באים לבחור אזור, נשאלת השאלה, איך אנחנו בוחרים אזור, יש כל כך הרבה אזורים, כל כך הרבה מקומות, אז יש כמה כללים שאנחנו צריכים להגדיר אותם, ובעצם לפעול לפי הכללים האלה, ובסופו של דבר נגיע לכמה וכמה אזורים שאנחנו יכולים לפעול בהם מן הסתם, והכי חשוב בסופו של דבר להתחיל ולעשות, זה הבוטם ליין. אז אם אני מסתכל בעצם, אוקיי, איך אני מתחיל? אז דבר ראשון, אנחנו רוצים עיר או אזור שיש בו מספר מינימום של תושבים, מעל 100,000 תושבים, אנחנו רוצים לוודא קריטריונים מסוימים של הגירה, אבטלה, חוקי דייר, את הנתונים האלו, ואולי גם נתונים נוספים שמעניינים אותנו, וכמובן אנחנו נוודא שיש לנו עסקאות שהן בטווח המחירים שלנו, כי אחרת בעצם חבל לנו על הזמן. אני מאוד מעוניין לקנות נכס במנהטן, אבל זה לא יקרה. אין לי מספיק כסף. צריך גם לציין שבאזורים כמו מנהטן לדוגמה, התשואות יהיו מאוד נמוכות, כי המחירים גבוהים והשכירות היא בהתאם. נכון, לאו דווקא יתאים לנו, מאוד חשוב לבוא ולבנות פרופיל של מה אנחנו למעשה מחפשים מבחינת הסיכון והתשואה. בהחלט, בהחלט. אם אני מסתכל, אבל אוקיי, ניו יורק זה כמובן אפשר להגיד מדינה בתוך מדינה, מנהטן בכלל, אבל אם אני מסתכל על עיר, על מטרופולין, אז בדרך כלל בתוך מטרופולין אפשר למצוא אזורים מאוד יקרים, אפשר למצוא אזורים ממש ממש אזורי פשע ואזורים מאוד זולים, ואפשר למצוא אזורי מעמד ביניים. למשל בעיר שאני עובד בה בקליבלנד, אז במרחק נסיעה של 10 דקות אני יכול למצוא נכסים ב$300,000, שזה נחשב ליקר מאוד באופן יחסי. אני יכול למצוא נכסים ב$100,000, $120,000, פחות או יותר האזורים שאני עובד בהם. ואם אני אסע עוד 10 דקות, אני אגיע לאזורים שממש אזורי פשע, שאני לא מתקרב לשם, ואפשר למצוא שם נכסים גם ב$10,000-$15,000, ואפילו פחות. יש כאלה שזה מתאים להם, כן? לי פחות. אז באופן עקרוני אפשר למצוא נכסים כל הסוגים באמת במרחק של 10 דקות, רבע שעה נסיעה, וזה מאפיין של הרבה מאוד ערים בארצות הברית, ונותן לנו בעצם מרווח פעולה, ואנחנו יכולים בעצם להפעיל את האסטרטגיה שלנו כמשקיע, או כל משקיע את האסטרטגיה שלו, ולפעול בהתאם. וכשאני מסביר את זה תוך כדי, אז אני גם כמובן שאם אני למשל יניב, ואני משקיע באזורי קלאס B, סדר גודל כזה, אזורים טובים, שנותנים לי גם תשואה סבירה, סדר גודל של 100-120,000 דולר של נכסים, אז כמובן שאני צריך לראות שגודל השוק באזורים האלו סביר, שיש היצע, שבעצם מבחינת הפרמטר הזה, שגודל השוק הוא מספיק גדול בעבורי. אז זה פרמטר אחד בעצם, גודל השוק, והאם יש מספיק עסקאות בשוק. אחר כך מגיעים סדרה של פרמטרים
לבחינה של האזור, כאשר חשוב להגיד, לא תמיד הפרמטרים יהיו כולם זהב, למשל באזור שאני עובד בו, בקליבלנד, חלק מהפרמטרים הם לא טובים, אבל אני עדיין הזה עובד באזור הזה, למה? כי כשאני משקלל את כל הנתונים, אז אני סך הכל נמצא באזור שנותן לי את מה שאני צריך, נניח הכל היה זהב, הכל היה מעולה, אז המחירים מן הסתם היו יותר יקרים. לדוגמה, אוקיי? לדוגמה, אם אני מסתכל על הגירה בקליבלנד, הגירה בקליבלנד היא הגירה שלילית, היא הרבה יותר טובה מאשר מה שהייתה פעם, אבל עדיין זה נתון שהוא לא חיובי באזור שבו אני עובד. אבל יש לי אסטרטגיות, ואני יודע איך להתמודד עם הנתון הזה, שמצד אחד הוא לא טוב, אבל מצד שני, בזכותו, אני יכול למצוא עסקאות שהן יחסית זולות, ועדיין לקבל אחוזי תשואה גבוהים, ופוטנציאל עליית ערך של הנכסים שלי, שאני מאמין שימשיך ויעלות, כבר הייתה עלייה מאוד יפה בשנתיים האחרונות, אפשר להגיד, אני מאמין שעדיין יש בשר, גם לפי גרף מחירים ההיסטורי, אני רואה שיש בשר, וזה מתאים לי כאסטרטגיה. זאת אומרת, אנחנו בודקים מספר מכלולים, בודקים מה טוב, מה לא טוב פר אזור, ואז לוקחים החלטה בעצם אם זה מתאים לנו או לא מתאים לנו. אז איזה קריטריונים למעשה אתה בוחר כשאתה עכשיו רוצה לבחור אזור חדש להשקעה? אוקיי, אז קודם כל אני מסתכל על הגירה החיובית שלילית באותו אזור. אחד. שתיים, אני מסתכל על אחוזי אבטלה באותו אזור ביחס לסטייט וביחס לארצות הברית בכלל, ואני בודק את אחוזי האבטלה האלה, אני גם משתדל להיכנס כמה שיותר למיקרו, כשאני כבר מתפקס על אזור, ואני נכנס גם ברמה של, ממש של שכונות, אנחנו נדבר על זה, ומנסה לקבל תמונה כמה שיותר גדולה ומלאה על אחוזי האבטלה. מאוד חשוב לי חוקי דייר באותו סטייט, אני עובד ברנטלים, אני מתמחה ברנטלים, ולכן לי ספציפית זה מאוד חשוב, מי שעובד בפליפים זה קצת פחות חשוב לו, אבל ברנטלים זה מאוד חשוב כדי למזער את הסיכונים שלנו, אז הנקודה הזאת היא חשובה, ואני מוודא כמובן שכבר בשכונות הספציפיות שאני נכנס ומעמיק בהם, באותם אזורים שבהם אני עובד, שאני באמת יכול למצוא עסקאות, ושבעצם התקציב שלי מתאים. בנוסף אני כמובן מתייחס לפשיעה באותם אזורים, אבל הפשיעה היא בתוך אזור היא יכולה מאוד להשתנות מפרבר לפרבר, לכן כבר כשאני מתפקס על אזור ונכנס ברמת המיקרו, אני בודק את הנתונים האלה של בעיקר של פשיעה וגם אחוז סוחרים מול אחוז בעלי בתים וויקנסי, כמובן מאוד חשוב, ואז אני לוקח החלטה, ככה אני בעצם ממפה מספר אזורים ולוקח החלטה. כאשר נתון של וייקנסי הוא די משמעותי, כי פה אצלנו בארץ לפעמים זה קצת קשה לתפוס, אבל ברגע שיש לך איזשהו צריף, אז די קל להזכיר אותו בגלל מצוקת דיור. בארצות הברית זה לא בדיוק ככה, יש אחוזי וייקנסי, אפילו באזורים טובים, באזורים מבוקשים של 4-5 אחוז, זה דבר שהוא בהחלט אפשר למצוא אותו, ואחוזי וייקנסי גם כן יותר גבוהים, אבל אני מאוד לא אשמח לעבוד באזורים שהווייקנסי הוא נניח סביב ה-15 אחוז, 20 אחוז, זה כבר לא מוצא חן בעיניי, זה לא פרמטר טוב. מה שעוד אני אוהב לעשות כשאני כבר בוחן אזור, זה פשוט לשוטט בגוגל מפס, ממש לפתוח גוגל מפס ולהתחיל להסתובב ברחובות, אפשר לראות באזורים ספציפיים בתים שנראים הרוסים, בתים שהם בעצם סגורים עם פלטות עץ, ואפשר לחוש את האזור וממש לראות אותו. כמובן על כל זה, אנחנו חייבים לעטוף את זה גם בנתונים אמיתיים מהשטח, כי אנחנו בעצם מדברים כאן על חקירה אינטרנטית בשלב ראשון שזה מצוין, אבל מהר מאוד אנחנו גם
לא לחקירת שטח, דבר עם אנשים ועם מתווכים, ונשאל אותם מה דעתם, ומה דעתם על האזור הזה, ומה דעתם על האזור הזה, ומה הם חושבים על העסקה הזאת, ועל העסקה הזאת, וככה אפשר לקבל עוד נתונים ועוד מידע, שמאוד עוזר לנו להתפקסס, ולהגיע להחלטה כמה שיותר נכונה, מבחינתנו פר משקיע. יפה, ואיזה מהכלים האלה למעשה תוכל להדגיש לחברים שצופים, הקורס מדבר בהרחבה? בעצם הקורס מתחיל מנקודות המבט הבסיסיות ולאט לאט מתקדם ומתקדם ומתקדם. זאת אומרת, בקורס אנחנו קודם כל מדברים על חקירה אינטרנטית, איך עושים את זה, איך מוצאים את האתרים, איך מוצאים את שלל הנתונים, איך מצליבים את הנתונים בכמה וכמה מקורות, גם של אתרים, גם בביגר פוקטס אפשר להוציא שם הרבה מאוד מידע, גם בגרופס בפייסבוק, ובעצם אנחנו מתחילים שם, אנחנו ממשיכים עם זילו כמובן, שזה סך הכל אתר הבסיס, אבל אנחנו מראים שם את הפיצ'רים בזילו ואת כל האפשרויות, איך למצוא מתווכים, איך למצוא עסקאות, איך למצוא אנשים באזור שלנו, ואז אנחנו ממשיכים הלאה לחקירה, חקירה מתוך השטח, זאת אומרת איך לראיין את האנשים האלה, איך למצוא חברות ניהול, איך לשאול אותם לדעתם, מה אנחנו עושים במקרה שמן הסתם יצא לי לדבר עם המון המון אנשים, ורובם סך הכל לא מעוניין לדבר איתך ודי זורק אותך, אז איך להתגבר על זה מבחינה פסיכולוגית, איך אנחנו בעצם פונים לאותם אנשים, איך אנחנו מקבלים מהם מידע, איזה מידע אנחנו מקבלים, זאת אומרת אני רוצה לדעת איפה כדאי לי להשקיע ואיפה כדאי לי להיכנס, אבל אני רוצה גם לדעת מה לדעתם אסור לי לעשות, וככה לקבל כמה שיותר מידע מהאנשים, מהשטח עצמו, וברמה הבאה זה כבר ממש להתחיל ולחקור את העסקאות באותו אזור, נתחיל לעסקה אזור ספציפי שאני אוהב, מה טוב בעסקה הזאת, מה לא טוב בעסקה הזאת, להתייעץ עם אנשים נוספים, מאוד מאוד חשוב, אנחנו שמים על זה דגש בקורס, איך להתייעץ, איך למצוא עוד אנשים שבעצם עובדים ונמצאים באותו אזור שאתה חוקר ולשאול דעתם, ובעצם אנחנו סוגרים את כל התמונה הזאת על וכל הנקודות האלה של גם אינטרנט, גם שטח, גם איך לעשות ולידציה בעצם על עסקאות שאתה בוחן, ואיך לעשות ניתוחים של סיכונים שונים, כי ברגע שאתה עושה גם ניתוחים של הסיכונים שאתה לוקח, זה בעצם נותן לך overview מאוד טוב מהבחינה הזאת, וזאת המטרה של הקורס שלנו, זאת אומרת להביא את המשקיע למצב כזה שהוא רואה כמה שיותר נתונים, הוא בוחן אותם בצורה הגיונית ובצורה טובה, וממזער את הסיכוי שלו לעשות טעויות, כי מאוד קל להימנע מטעויות, מאוד קל, אתה לומד את זה, אתה מנסה בפועל, אתה מדבר עם אנשים, אתה חוקר עסקאות, אבל once עשית עסקה ונפלת, לתקן את זה זה כבר הרבה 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 יותר קשה, ויוצא לי לא פעם לדבר עם אנשים שכבר עשו עסקה ו שואלים אותי לדעתי על העסקה הזאת, ואתם תשמעו, אם הייתם מדברים איתי לפני, אז אולי הייתי מראה לכם כמה דברים, שלא הייתם ניגשים לאותה עסקה הספציפית, וזו אחת המטרות הבסיסיות שלי בקורס, איך לתת את הידע הזה לאנשים, איך להביא אותם למצב, של רגע, לפני שאתה, לפני שאתה כבר מבצע עסקה, תבחן אותה כמו שצריך, תעשה שיעורי בית, ואז תיגש לעסק. כן, אני בן אדם מאוד תכלס, ואני אוהב לעשות, ואני חושב שחשוב מאוד לעשות, בסופו של דבר אתה חייב לעשות, אחרי שבדקת ועשית ודיברת וחקרת, ואלף ואחד דברים, אתה חייב לעשות, כי מאוד קל להתקע, ולראות רק את השחורות, ולהגיד, אוי, זה דפוק, וזה דפוק, וזה דפוק, בסופו של דבר, חייבים לעשות, חייבים לפעול, אבל תעשה את השיעורי בית שלך, כמו שצריך, ואז תיגש ותעשה. כן, כמובן. אוקיי, אור, מה נשמע? היי, בעניינים. בסדר. זהו, בואי תרחיב לי גם... אתם שומעים את הרעש הזה מאחור או שזה הכל טוב? שמה? הכל טוב, הכל טוב אור, אנחנו שומעים אותך טוב, אנחנו רק לא רואים, אני לפחות לא רואה אותך. אני רואה.
יניב, החיבור שלך הוא הכי טוב. המסך שלך הוא שחור? המסך שלי שחור? אצלי, כל הזמן מה שאני התחברתי למסך שלך שחור, אני רואה את ליאור. אותך אני לא יודעת, לא רואה. כן, המצלמה שלך כאילו... אני רואה את ליאור ואני רואה אותך, אבל אם ליאור רואה את שנינו, אז הכל בסדר. אני, התמונה שלך קפואה כבר כל הזמן שדיברת, אבל בסדר, בואו נתקדם, לפחות שמור אותך. אוקיי, סבבה. טוב, בואו נתמקד. כן, אז סורי, אז איחרתי כמה דקות ראשונות. כן. אבל ליאור, אז בוא תגיד לי מה אני יכולה, על איזה שאלה לענות, שאני ודאי לא ענה עליה, כדי שאני אביא כזה זווית אחרת. על מה דיבר יניב, על מה אני יכולה לדבר? שמעת מה שיניב דיבר, אני מאמין. הנושא שלנו היום זה הנושא שבחרתם, בחירת שוק להשקעה, כלים וטכניקות לחיפוש אזור להשקעה. אז בואי תגידי לנו איזה כלים וטכניקות את משתמשת שאת בודקת אזור להשקעה. בודקת שוק, אוקיי. האם יניב דיבר, כי אני הגעתי כמה דקות אחרי זה, האם יניב דיבר על איך מלכתחילה החלטנו שזה יהיה השוק שלנו? עזוב את החקירה, על איך החלטנו את פספסת שהוא יהיה באוהיו ושאני יהיה באינדיאנה. מה? את פספסת בערך רק שתי דקות, את שמעת את רוב מה שהוא אמר. אוקיי. אוקיי, אז הוא לא דיבר על זה, אז אני יכולה לדבר על זה. אז קודם כל, איך בכלל, כאילו, סתם, אני אומרת, איך בכלל אני נחתתי בשוק שנחתתי בו באינדיאנה? דרכו של כל בן אדם שלומד נדל"ן, שרוצה להיות יזם, או בן אדם שרוצה לקנות לעצמו נכס או שתיים, מתחילה בזה שהוא צריך לבחור לעצמו את שוק העבודה. וגם את זה אנחנו מלמדים בקורס כמובן. אז בעצם איך אנחנו ניגשים, ארצות הברית היא כל כך גדולה, ושלא תבינו, זה לא שסטייט הוא שוק נדלן, ממש לא, אפילו לא עיר. לפעמים בשוק נדלן, לפעמים בעיר השווקי נדלן זה כמה זיפים שאנחנו עובדים בהם. כאילו זה עד כדי כך בסקל מאוד גבוה, והערים האלה, יש באמת מלא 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 הערים, וכל אחת מהערים האלה, גם עיר קטנה, גם עיר גדולה, היא יכולה להיות עיר שאנחנו בוחרים אותה בתור שוק נדלן ומשקיעים בה. ובעצם, אחת השיטות שאני עשיתי, כשאני חיפשתי, אז התחלתי להיזכר בכל הערים שאני מכירה, בכל הערים ששמעתי עליהם, פתחתי ממש כזה את המפה של ארצות הברית, כזה מפה עם ערים, כל הערים ששמעתי עליהם מכל ה... נסיעות ומטיולים של אחרים ומכל הסרטים וחדשות והכל, והתחלתי ממש לרשום לעצמי את כל הערים שאני מכירה. גיליתי שאני מכירה די הרבה, כי אנחנו כן מחוברים לתרבות אמריקאית. שלב הבא שעשיתי אחרי זה, זה בדקתי איפה משקיעות חברות ישראליות ואיפה משקיעות חברות אמריקאיות. אפילו שזה היה יחסית הרבה, זה עדיין היה מספר סופי של שווקים. זה היה בסך הכל אז באותה תקופה, עכשיו זה הרבה יותר, אבל אז באותה תקופה כשאני עשיתי את המחקר הזה, מצאתי רק איזה 11-10 מקומות שחזרו עליהם די הרבה. זה אומר, מצד אחד חברות ישראליות השקיעו בכל מיני מקומות שהם מאוד פופולריים, ומצד שני גם הסתכלתי על איפה חברות אמריקאיות גדולות של נדלן, איפה הן משקיעות וקונות נדלן, הסתכלתי איזה ערים הן אוהבות. למה החברות האלה משקיעות בערים האלה? יש סיבה לזה, הם עשו את המחקר שלהם. אז לקחתי את 10 ערים האלה, חקרתי אותם לפי כל הפרמטרים, הפרמטרים שאנחנו מלמדים אותם, אבל הפרמטרים הבייסיק, זה אומר מה גודל המקום, מה גודל הפופוליישן שם, הגירה חיובית או שלילית, וכן, לא יכולה להגיד לכם שהגירה עומדת או שלילית יותר מפקידה אותי, זה תלוי עד כמה היא שלילית, זה תלוי מ-4% ב-10 שנים, שנים האחרונות, שזה באמת כלום, שזה גם יכול לנוע בתוך מהעיר לפרוור, מהפרוור לעיר, שזה תנועות שקורות, או אם זה 25% בעשר שנים האחרונות, אוקיי? זה אומר דברים אחרים, אז גם פה לא צריך ללכת עם הראש בקיר ורק להגיד לא, לא, אני חייב רק לפנות לכיוון אחד, צריך להבין כאילו מה המספרים האלה, כי הגירה שלילית של 4% בעשר שנים זה ממש כלום, זה אפשר להגיד שעיר כמעט באותו מצב. אז כמו שהסתכלתי על הפרמטרים הבסיסיים, כמו population, הגירה חיובית,
הסתכלתי גם על חוקי הדייר באותו סטייט, כי אז באותה תקופה רציתי באמת להתעסק ברנטלים, בנכסים מניבים, ולכן הסתכלתי עם חוקי הסטייט לטובת הדייר או לטובת בעל בית, וכמובן הבטלה, כן נכון, והבטלה. האמת שיש עוד כמה דברים להסתכל שהם קצת יותר, אחרי ארבע פרמטרים האלה יש עוד כמה דברים להסתכל עליהם, כמו גיבון תעסוקתי, אנחנו לא נרצה שכל העיר תהיה רק במועסקת במפעל אחד, כמו שעיר אחת שאנחנו מכירים אותה שזה קרה בדיטרויט, כן, אנחנו נרצה שבעיר יהיה כמה. אז מה שעשיתי זה שאספתי את המידע הזה, עשיתי את המחקר הזה באינטרנט, בדקתי איפה משקיעות חברות אמריקאיות, איפה משקיעות חברות ישראליות, אספתי את ה-SRRים האלה, ידעתי כבר שמעתי עליהם, ידעתי שזה מקומות טובים להשקעה, כי ידעתי שהרבה אנשים עושים שם ביזנס, אבל גם מצד שני לא רציתי להיות במקום איפה שכולם, אוקיי? לא רציתי. אז באחת הערים האלה באמת הייתה אינדיאנפוליס אז. בדקתי את הפרמטרים האלה, לפי כל הפרמטרים האלה היא גם התאימה לי מאוד, ופשוט בחרתי אותה. ובאמת אני חושבת שזה אחת הדרכים הטובות לבחור את השוק. זאת אומרת, אבל באמת לעשות חקירה טובה ומעמיקה ולבחון איפה הרבה אנשים אחרים משקיעים. מה שכן, עוד יתרון, שבאותה תקופה לא היה דבר כזה, לא היה לנו את הפורום הימים האלה, אפילו לא, באמת, אני אומר לכם, זה היה לפני 5-6 שנים, אני אפילו לא ידעתי מה זה ביגר פוקטס אז, כי מי שלימד אותי, אז אני לא יודעת אם ביגר פוקטס כבר היה כזה גדול והכירו אותו בארץ, אבל מי שלימד אותי אז אפילו לא סיפר לי שיש אתר כזה שנקרא ביגר פוקטס. כמות הידע והחשיפה לעולם הנדלן האמריקאי שעומדת בפנינו עכשיו בשנת 2020 היא פשוט מדהימה. רק עכשיו, חוץ מהפורום של יור, שיש בו המון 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 מידע, ויש שם אנשים שמשקיעים נראה לי בכל סטייט, שכבר משקיעים בכל סטייט שיש בארצות הברית, יש עוד כל מיני פורומים שמדברים על זה, וכמובן שאת הביגר פוקטס והכל. זאת אומרת, היכולת עכשיו לשאוב את המידע ולהבין איפה עכשיו אנשים נוטים להשקיע, אפילו יותר גדולה. אני חושבת שרק מהפורום ומקריאת הפוסטים, וקצת מלקרוא בביגר פוקטס, אפשר לאסוף בכיף איזה 20-30 ערים, לקחת אותם מאיפה שאנשים משקיעים, ולהתחיל לנתח אותם לפי מה שלמדנו, לפי מה שאנחנו מלמדים. אז זה כאילו לגבי כשבאים להחליט על איפה אני אשקיע, לאיזה עיר אני אלך, יש מיליון ערים בארצות הברית, איך אני אבחר איפה להשקיע. יפה, ואיזה כלים וטכניקות, תזכירי כלים וטכניקות, ואת יכולה גם להראות, אולי לשתף מסך, וגם תזכירי על מה אנחנו מדברים בעיקר בקורס, מבחינת הכלים והטכניקות. אוקיי. אוקיי, אז ככה, מבחינת טכניקות ודברים כאלה, אז אנחנו כמובן, אין מה לעשות, השלב הזה של החקירה, אנחנו כן עושים את זה מתוך, זה עושים את זה מהבית, זה עבודה אינטרנטית נטו, זה לא יעזור אם אנחנו חיים פה, חיים בארצות הברית, גם אנשים בתוך ארצות הברית שמשקיעים long distance, הם עושים את החקירה מהאינטרנט אצלהם בבית. אנחנו מציגים כל מיני אתרים, גם אתרים כלליים, וגם אתרים שיותר יורדים לתכלס. אז האתרים הכלליים שאנחנו מציגים איך לעבוד איתם, אני עוד מאתרי אותם, זה צנזוס, זה אתר גרפים שנקרא פרד, USA.com, שאני קצת מסתייגת ממנו, כי המידע בו נכון עד 2014, אבל בסדר, עדיין אני יודעת שאנשים מסתכלים עליו, אני כן רוצה לדבר עליו, אני כן רוצה להגיד שהוא קיים, אני לא רוצה להגיד שאני מסתמכת עליו בפול מידע, כי המידע כן נכון עד 2014, וכי ארצות הברית בדיוק איתו ששם המשבר, הרבה דברים השתנו בשש השנים האחרונות, והולכים להשתנות עוד פעם בעקבות המצב עכשיו, אז אני כבר לא יודעת כמה הוא רלוונטי, אבל כן, סתם שתדעו שיש את האתר הזה, ואנחנו מדברים על עוד אתרים שנקראים Best Places, Area Vibes, Tax Asset, ובכלל אנחנו מסתכלים על, אנחנו מסתכלים גם על איך אנחנו בגוגל בודקים אם הוא, איך אנחנו בגוגל בודקים אם משהו הוא tenant friendly או rent friendly. אז סתם, לדוגמה, בואו נראה לכם סתם אחד האתרים שאנחנו עובדים איתם, ובטח אתם מכירים אותו, אבל עדיין יהיה נחמד. רואים את המסך שלי? רגע, הנה. או, הנה יניב, רואים אותו עכשיו. או, הנה יניב. לא, מעולה. הנה עכשיו יניב. אלן. פעם, תפצת לנו. אז יופי. מדהים.
טוב, אז תסתכלו, צאצוס, באמת, אני אומרת, יש פה מלא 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 מידע, ווואלה, מי שיש לו, מי שרוצה להיכנס לזה ולהתחיל לחפור בו, אני בטוחה שאפשר למצוא מזה כל כך הרבה מידע, אבל אנחנו כמובן, סורי, משהו זה, לא נבזבז את הזמן הזה, אנחנו פשוט ניכנס לאתר צנזוס גוב, כמובן שאתם יכולים לקרוא פה על הקורונה וירוס, ואפילו אני אוהבת שכל פעם אמרים פה מה הפופוליישן של USA, שזה 330 מיליון, עכשיו אתם יודעים כמה אנשים גרים שם, ואנחנו ניכנס למקום, אני אוהב משהו שנקרא Quick Facts. אוקיי, פה זה באמת quick fact. זאת אומרת, כל מיני דברים מהירים יחסית, באמת אני בעיקר מסתכלת פה על ההגירה, ואולי גם עוד כל מיני דברים שאפשר לקרוא למטה, כמו למשל race, age and sex, זה לא כזה משנה, קצת מידע על ההאוזינג, אבל צריך לקחת את זה גם בערבון מוגבל, ו-education ועוד כל מיני דברים. שאפשר ופה, אבל זה באמת מידע כזה שרק יכוון אותנו במהיר, לא באמת אני... כשאני ארצה באמת לחקור את המידע הזה, אז אני כבר אחקור את זה בתוך השוק שבחרתי. פה אני באמת רוצה לדעת לאן העיר מתנהגת. אז סתם, מעניין, בואו נבחר איזה סטי, איזה אזור, יש לכם, אתם רוצים לתת לאיזה עיר לדוגמה, משהו מישהו רוצה להגיד, ליאור, יניב, משהו שאתם רוצים להסתכל עליו? מה שבא לך, מה שבא לך, מה שמתחשק לך. זורמים איתך. בואו נפתח, יאללה, בואו ניקח את לס וגאס בנבדה. תסתכלו מה זה, ואז זה נכנס לפה לעמודה, ובואו ניקח עוד עיר, סתם, רוצ'סטר, ניו יורק. רוצ'סטר סיטי, ניו יורק. זה ככה אם אתם רוצים להשוות, ובאמת, אוקיי, אז אנחנו כאן כבר יודעים שהפופוליישן לשנת 2018, רוצ'סטר היא 2,000 אנשים, ובלאס וגאס היא 644. ב-2010, ברוצ'סטר היה 2010, ובאמת זה הגיוני שפה אנחנו רואים הגירה שלילית של 2%, ובנבדה היה 580, ופה 644, ואנחנו רואים 10%. בעשר שנים האחרונות היה 10% הגירה חיובית ללס וגאס. כנראה שאנשים רוצים לחיות קצת יותר בלס וגאס, ממה שהם רוצים לחיות ברוצ'סטר ניו יורק. אוקיי? אבל בסדר, הנה, זה המידע שהגענו. טוב או לא טוב, אין עדיין, אנחנו לא יכולים להגיד עדיין על האזור הזה אם הוא טוב או לא טוב. יש עוד פרמטרים. ודרך אגב, זה שלמישהו לא טוב, למשל הוא עכשיו החליט שרוצ'סטר אולי לא טובה לו, לא אומר שהיא לא טובה לבן אדם אחר, שכן נסתכל על הפרמטרים בה, פרמטרים יותר אחרים, והוא החליט שוואלה, העיר הזאת כן מתאימה לו. אז אני רק מראה לכם את הכלי הזה. פה אתם יכולים לרדת למטה, ולקרוא את ה-Agent Sex, הדמוגרפיה שקיימת, Race and Hispanic Origin, אז ככה, אנחנו רואים שברוצ'סטר זה עיר שהיא חצי כמעט, בין אפרו-אמריקאים ללבנים, ומה שמעניין שווגאס היא 60% ברובה עיר לבנה, ורק אפרו-אמריקאים, שם זה 12%, אבל כמובן שכן, אנחנו יודעים את זה בכל המדינות התחתונות, יש שם יותר היספנים. גם, עוד פעם, לא אומר שום דבר, אני לא אומר טוב או... תורה, הנה רק עוד משהו שלמדתם יותר על המקום הזה, ועכשיו אתם יודעים קצת יותר על החלוקה שם. מה עוד אנחנו יכולים ללמוד מפה? כן, owner occupied, כן, הנה לזה למשל מעניין, מה זה owner occupied? בעלות בתוך העיר על ידי אנשים, על ידי בעלות פרטית. אז מסתבר שבווגאס, כן, זה עיר שיש בה יותר בתים בבעלות פרטית, 52%, מה שברוצ'סטר, אז זה כן אומר לנו, כאילו לדעתי מה שאומר לי עכשיו, שרוצ'סטר שיש בו 35% של בעלות פרטית, שאנחנו נתקל בהרבה הרבה מאוד אזורים שם, שהם אזורים לסחירות, שהם אזורי רנטל, ולכן אולי השוק הזה הוא טוב, הוא ממש טוב לשוק של סחירויות, כי יש שם ביקוש לזה, ואנשים סוחרים שם, ואם אנחנו נקנה נכס, אז כן, קרוב לעבודה שאנחנו נצליח להסחיר אותו שם, מצד שני, כשנבוא למכור אותו, כנראה שנמכור אותו למשקיע. וכמובן, עוד דבר, median value, רק שנייה אחת,
כן. ועכשיו, לא להתאפס לזה, זה לא בדיוק מחיר הבתים, אבל זה כן מראה לנו את הסקייל של הבתים. Median value of owner occupied housing, כמה עולים בערך הבתים שקונים. בווגאס הבתים ינו סביב 230, כמובן שיהיה גם ב-150, יהיה גם ב-350, ברור. אבל ברוצ'סטר זה 82. זאת אומרת שאם אני באה עכשיו להשקיע, וכל מה שיש לי זה 55 אלף דולר, ואני רוצה לקנות לעצמי בית להשקעה, אבל כל התקציב שלי זה 55 אלף דולר, באיזה עיר היא תהיה לי יותר הצלחה בלמצוא את העסקה שלי? יניב, באיזה עיר? טעם ברוצ'סטר. כל הכבוד ליניב, תלמיד מצטיין, כל הכבוד. כן. זאת אומרת, אתם קוראים את המידע הזה, כן? לא, לא, תמשיכי, תמשיכי. אוקיי, אני אמשיך לדבר. אז כל שאני אומרת זה שכאילו, אנחנו קוראים את המידע הזה, והוא אמנם מידע פלט כזה, אבל יש כל מיני הסקת מסקנות שאנחנו יכולים לקחת ממנו. ולמשל, באמת, אני אוהבת לפעמים, פעם כשהייתי עושה את זה, לקחת 5-7 ערים, או כמה שאפשר להכניס למסך בעצם, לא זוכרת, 4 ערים, לשים אותם ולראות את העמודות. זה לא מספיק להגיד לי זה טוב או רע, זה לא מספיק, החקירה צריכה להימשך, אבל כן, סנסוס זה אחד המקומות, ואתם יכולים להמשיך לקרוא, families, education, education אני רואה שאין הרבה הבדל, תסתכלו איזה מצחיק, bachelor's degree or higher, אין הרבה הבדל בין רוצ'סטר לווגאס. מה שאני יכול להגיד, טוב, תסיימי ואז אני אגיד. לא, סבבה, רק רציתי להגיד שגם מי שמעוניין, אני אמשיך לקרוא פה עוד על אקונומי וכאלה. כן, תגיד מה שאני רוצה לומר. כן, מה שאני רוצה להגיד זה שלנתונים אין סוף, אפשר להתעמק בזה המון המון המון, וכל אחד צריך להגדיר לעצמו לאיזה רמה הוא בעצם מגיע ומתעמק, וכמובן שבמסגרת הקורס אנחנו גם תומכים באנשים, אם לא אמרנו את זה, נתונים שהם מוצאים ושואלים אותנו שאלות, ואנחנו יכולים וגם עושים ומכוונים את האנשים, ומה חשוב יותר ומה חשוב פחות, כי מי שנתקל בזה בפעם הראשונה, קודם כל בקורס אנחנו עוברים על זה, אבל מי שנתקל בחקירות הראשונות שלו, זה קצת קשה לפעמים להתמודד עם שלל הנתונים הזה, לפעמים עודף של נתונים, זה יותר גרוע מחוסר של נתונים. עם העומס המידע, עם העומס הזה, נכון. כן. כן, אתה פשוט נכון. מוצף פה במלא נתונים, אז אנחנו עוזרים בעצם לסטודנטים, להתפקס על הנתונים החשובים יותר, לדעתנו לפחות, כן, ואיך כדאי להמשיך ומה כדאי לעשות, כי זה רק האתר הראשון, והנה אנחנו רואים כבר כמה נתונים אפשר להשיג פה, וזה שוב פעם, זה רק הרגל הראשונה, זה רק החקירה האינטרנטית שאנחנו מדברים עליה. מה שאני חושב שנמשיך ונעשה במצגת הזאת, נראה עוד כמה אתרים, אנחנו לא יכולים להראות את הכל, בקורס אנחנו עוברים כמה שיותר בצורה מעמיקה, ואחרי זה כל אחד עושה את החקירה שלו, וגם פונה אלינו לשאלות והכוונות, אנחנו לא נעשה את זה כאן, כי זה בעצם הרבה מאוד חומר, אבל אנחנו כן מנסים להראות על קצה המזלג, את ההכוונה שלנו ומה אנחנו יכולים לעשות. מה שאני חושב ש... נעשה שנמשיך במצגת הזאת, אני אראה עוד שני אתרים נגיד, ואסביר קצת עליהם, אחרי זה אור, אם תרצי לראות עוד שניים, שלושה אתרים, וכך אני חושב נוכל לתת תמונה. יניב, אם נראה כל כך הרבה אתרים, אז אנחנו פשוט כבר נראה את הכל. אני לא, בזה אני לא מודע, תמיד שזה, אני אראה את פרד, אני אראה את ארי הווייבס. כן, הנה רגע שהוא מסקרין, כן, אני אראה את, אני אראה את פרד, אני אראה את ארי הווייבס, אחרי תוכלי להמשיך לראות עוד איזה אתר או שתיים, כדי שבעצם הצופים שלנו יוכלו לקבל תמונה על האפשרויות עומדות בפניהם, מה אנחנו מראים בקורס, מה התמיכה שאנחנו נותנים קורס, זה לא קורס, זה גם התמיכה וההכוונה של הסטודנטים, שזה לא פחות חשוב, לדעתי, כי שוב פעם יש הרבה חומר, אנשים יכולים להגיע לזה דרך גוגל, ולמצוא אפילו עוד אתרים שאנחנו לא מדברים עליהם, כי הכל דינמי, אנחנו יודעים באינטרנט, אבל לדעת איך להקל את זה, זה דבר שוב. אז בבקשה, אז הנה אתר פרד, אפשר לראות את זה כאן, זה הכתובת, כאן, קצת כתובת כזאת מוזרה,
אבל זה אתר של פרד, אתר מאוד נחמד, שנותן לנו הצגה גרפית של, של בעצם של unemployment ושל מחירי בתים. כאן אנחנו רואים את גרף מחירי הבתים בקליבלנד, למשל, מ-1988 ועכשיו עד 2020. בואו נסתכל למשל על לס וגאס, הנה אור התחילה לדבר על לס וגאס, נראה לי מעניין. אז הנה אתם רואים כאן למעלה, אני כותב לס וגאס, והנה, home price index, ואחרי זה אנחנו נסתכל גם על unemployment rate. אז הנה, price index, וגם להשוות לגבי הממוצע שראינו באתרים אחרים, כמו שאור הראתה עכשיו, אז זה נותן לנו כל מיני הצעות שאנחנו יכולים לעשות. הנה, אז אנחנו יכולים לראות מחיר הממוצע סביב ה-195 אלף דולר, לפי ה-X, זאת אומרת, אנחנו מקבלים פה בעצם מדד השוואתי של מחירי הדיור בשנים האחרונות. אנחנו יכולים לראות פה את העלייה המטופת במשבר, ואנחנו רואים את הירידה, ואנחנו רואים פה את העלייה חזרה. עכשיו, זה בכלל נושא מעניין איך להתייחס לזה, זאת אומרת, אנחנו רואים כאן בעצם על התעוררת, אנחנו רואים ירידה, אנחנו רואים פה ריבאונד, אבל איך לקרוא את הגרף הזה, זה גם כן נושא שאנחנו נוגעים בו בקורס. בעצם אחת הדרכים שאני אוהב להשתמש בה זה בעצם גרף ליניארי, שאני בעצם מתחיל פה מההתחלה, ממשיך בצורה ליניארית, לא היה המשבר, ועולים מולי, מה היה קורה, איפה היה המחיר הסביר, אם לא היה משבר והיינו משלה. אז זה כלי שאני מאוד מאוד אוהב. אותו דבר אפשר לבדוק את ה-employment rate באזורים מסוימים. אז הנה כאן בדקתי את ה-unemployment rate במיאמי, פשוט מאוד אני אראה לכם. מיאמי. הנה. והנה. unemployment rate in Miami, Fort Lauderdale בפלורידה. זה גם כן כלי מאוד מאוד יפה, מאוד מאוד נחמד, נותן לנו הרבה מידע, ואנחנו יכולים לראות שלפני המשבר של 2008, unemployment rate היה סביב 3%, במשבר זה זינק פלאים לסביב ה-11%, וירד, ובאמת לאחוזי אבטלה מאוד נמוכים, ופה אנחנו יכולים לראות כבר ממש את ההתחלה של המשבר הנוכחי, שזה מאוד יפה לראות ומאוד מעניין, ולאן זה יוביל אותנו זו שאלה מצוינת, אבל שוב פעם, דיברנו על זה גם כן במפגשים הקודמים שלנו, ואני אופטימי, אני חושב שזה ירד, אבל שוב פעם, אני מדבר ממה שאני מרגיש ומה שאני חושב, אנחנו בעתיד הלא רחוק לאן הולכים. אז זה אתר... זה עדיין רחוק מהמספרים של 2010. למרות שהאבטלה נכון, אני מסכים איתך. 14.7%, עדיין הגרף לא מראה. התחלה, נכון, התחלה, אנחנו צריכים לחכות עם הקורונה, אני... רגע. יחזור אולי לא לרמות הנאום, אבל זה... אה, זה פברואר. יש מקומות שיפו יותר ממקומות אחרים. אור, את יכולה לחזור עוד פעם? לא, אמרתי, מעניין לראות, אני פרד, לא ידעתי עד כמה מהר הוא מעדכן, אם זה עניין של חודש, חודשיים, או שאתה יודע, הוא אמנם די עדכני, אבל לפעמים לא לוקח לו זמן, אבל נגיד, יש מקומות שנפגעו יותר, תכניס את ניו יורק סיטי או את לוס אנג'לס, ונראה אם זה עדכני. בואו נכניס את ניו יורק. ניו יורק סיטי, כן. כן, ניו יורק סיטי. מנהטן, מודה במה שאתה. בדיוק. כן, הנה, unemployment rate. טוב, שאלה אם זה ייתן לי את הסטייט, או את ה-unemployment בכל מדינת ניו יורק, תכף ראה. היא נקראת ניו יורק סיטי, או שתכתוב מנהטן, או לא יודעת, בואו נראה. גם אפשר.
גם אפשר. בוא נראה באמת מה זה נותן. כן. אוקיי, זה די דומה. אנחנו לא רואים כאן, זה מאוד דומה למיאמי. יש לי הרגשה שכל מקום שנכניס, זה יהיה מאוד דומה. בואי ננסה ניו יורק סיטי. זה יהיה אותו דבר, כנראה. אולי באמת. כן, אני גם חושב שזה יהיה אותו דבר. כן, אני מציע שנמשיך. הכלי הזה ברור, הוא מובן, הוא כלי מצוין, שאני מאוד אוהב להשתמש בו, נותן אוברוויו מאוד טוב. הכלי הבא שאני רוצה להראות, זה כלי שנקרא Area Vibes, ו-Area Vibes, בואו נכניס, אפשר לראות כאן, areavibes.com, בואו נכנס וגאס, נלס וגאס נבדה, יופי. עכשיו, בתוך לס וגאס, כבר אנחנו מקבלים גם את החלוקה לשכונות שכונות, אנחנו יכולים ממש להתמקד באזורים ספציפיים שמעניינים אותנו בתוך לס וגאס או בתוך עיר, כמו שהתחלנו בעצם, דיברנו על זה בהתחלה, ואמר שבמטרופולין בדרך כלל אפשר לעבור באזור גרוע, בנסיעה של דקות, של 10 דקות, של רבע שעה, ואנחנו יכולים לראות את זה כאן, את כל האזורים בתוך העיר לס וגאס. למשל, אני בוחר אזור ספציפי, הנה סן סיטי, הנה אפשר לראות כאן, מציג לי את המספר 1, הנה מספר 2, אנחנו יכולים לראות את האזורים שונים בתוך לס וגאס, זה נותן לנו התמצאות מאוד מאוד טובה, וכך אנחנו יכולים לצלול את תתי אזורים בתוך מטרופולין גם, ולקבל תמונה הזאת, ולהתחיל ללמוד. אז מה שאנחנו מקבלים כאן, קודם כל אנחנו מקבלים ציון כללי, 83, אוקיי? הוא נותן לנו מראש איזושהי אינדיקציה לגבי טיב האזור, ברגע שאנחנו בודקים כמה וכמה אזורים, יש פרמנט השוואתי, ורגע 80 זה ציון לא טוב, אז אני יכול להגיד של 83 זה ציון מצוין יחסי לקלאס B, זה לא רע בכלל. יחסית למשל שכונות של עשירים וכדומה, אז אולי זה קצת פחות טוב. ואנחנו מקבלים כאן גם תתי ציונים לגבי amenities, cost of living, crime מאוד מאוד חשוב, אני מאוד מאוד אוהב להסתכל על crime, מאוד חשוב כשאנחנו מתעסקים ברנטל, employment, housing, school, גם כן פרמטר שהוא מאוד מאוד חשוב, וקובעים משפחות יבואו וירצו להזכיר את הנכס שלנו באזור הספציפי הזה, מאוד מאוד תלוי בסקולס, כי רוצים שיהיה להם חינוך טוב לילדים. אז כאן אנחנו מקבלים שידי מלאה, יש פה תתנים שאנחנו יכולים להסתכל ולחקור ועומה. אנחנו יכולים גם להיכנס וממש לחקור את התאזורים, למשל אם נעשה קליק על קריים, תתנים ספציפיים על קריים בלס וגאס, באזור הספציפי שבחרנו, תראו איזה יופי. הנה, אני יכול לראות שטוטל קריים באזור הספציפי בפרוור שבחרתי הוא 1573, ונשאלת השאלה, זה טוב, זה לא טוב, הכל זה פרמטר השווי. אז אפשר שבנבדה, סך כל הטוטל קריים, אפשר לראות שזה 100,000. אנחנו מדברים על 2979, ועכשיו בכל ארצות הברית, 2080, אז אנחנו רואים שטוטל קריים, הוא יחסית לא רע, וזה בהחלט מסתדר עם הציון A שקיבלנו. ואפשר להמשיך לפענח את זה הלאה למרדר, לרייפ, רוברי, אסולט. סך הכל, הפשע של מרדר, רייפ, הוא הרבה יותר חמור מ... לא שאני מזפת, אבל מרדר ורייפ יותר חמור, ואפשר לראות את זה כאן בפרמטרים האלו. הנה מרדר, יש לנו 7.3 רציחות בעצם לכל 100,000 איש בלס וגאס, ובנבדה 6.7 ונשנל זה 5. זאת אומרת, אנחנו רואים שדווקא בפרמטר הזה, זה קצת פחות מוצלח, ואנחנו יכולים לעשות את השיקולים שלנו, זאת אומרת, אוקיי, כמה זה בעצם משפיע עליי, מבחינת אני עכשיו נכנס לשוק של רנטלים, דווקא באזור הזה, כי זה מעניין אותי ויש לי תקציב שהוא לא רע,
בסדר, אני חושב שזה לא ישפיע עליה יותר מדי, ודווקא סף והיסל סף, יכול להיות שזה יותר משמעותי מבחינתי, וברגלרי אני רוצה שיהיה נמוך, אני לא רוצה שיפרצו לנכס שלי, זה לא יהיה לי דבר נעים. אז בקיצור, הנקודה המרכזית שאני רוצה להמחיש פה, זה שיש לנו את האתר המצוין הזה, שאפשר להיכנס ולראות פה ספציפית כל מיני נתונים, בכל מיני קטגוריות, ואנחנו יכולים לראות כאן את ה-overview, את ה-real estate, ו-rentals, ו-neighborhoods, ויש פה הרבה מאוד מידע, אני מאוד אוהב את האתר הזה, הוא גם מאוד user-friendly, נותן את ממש ציונים, נותן לנו את האפשרות לעשות comparison של הנתונים שאנחנו מקבלים עם שאר הנתונים, כמו שאור צינה, באתרים USA.com, Best Places, יש עוד כמה וכמה אתרים שאני מאוד אוהב, שוב זה לא רשימה סגורה, אפשר למצוא עוד אתרים, מה שנחמד בנישה הספציפית הזאת שאני אוהב דווקא בתור מנטור ובתור מלמד בקורס, זה את האפשרות ללמוד על עוד דברים חדשים, כי תמיד באים סטודנטים ובאים אנשים ומוצאים עוד אתרים, זה מאוד נחמד, תמיד אפשר למצוא עוד מקומות ועוד דרכים ללמוד ולהשאיר את הידע. אז זה שני האתרים שרציתי להראות. אור, את רוצה להראות על עוד אתר או שניים, להשלים את התמונה? אני אראה עוד אתר אחד. זה אתר שהוא יותר חקירת... אז תעשה לי שייר? כן, אור, אתה מעביר לי לאור את הסקרין שייר? זה פשוט אתה שאני אוהבת להיכנס ולהסתכל קצת על מידע, רגע, נקרא דאטה יוסי. ואני אוהבת את ה... כן, מציג גם קצת מידע על המקומות האלה, סתם, אם היינו כבר בווגאס. אוקיי, זאת אומרת, מראה לנו population, הוא מראה לנו median age, הוא מראה לנו median household income, 53, שזה בערך ההכנסה החציונית הממוצעת בארצות הברית, בסביבות ה-55, והוא מראה את ה-median property value, 285, שזה האמת קצת תואם למה שראינו בצנזוס, זאת אומרת שזה באמת המחירים נגיד בווגאס, למי שמגיע לשם עם 50,000-60,000 דולר, יכול להיות שווגאס היא יותר יקרה בשבילו. פה אתם יכולים לראות economy, health, diversity, education, וכל הדברים האלה, קודם כל כאן אפשר לקרוא על המקום, וכל הדברים האלה אפשר להמשיך פה, יש פה אפילו אימפקט, איזה יופי, הם הוסיפו את זה, תסתכלו, איזה חדש בעקבות הקורונה, הם הוסיפו impact on employment. וואו. כן, יפה מאוד. אז זה מראה בסטייט לבל, זה שיש שהוא weekly unemployment insurance claims, אבל זה מראה לא ב... זה מראה בסטייט לבל. תראו איזה קפיצה יש פה, אתם רואים? אפשר לראות את הקפיצה. אבל אתה יודע למה בווגאס מכל הערים? כי זה עיר שמבוססת על... על תיירות. בילויים וחיי חברה. נכון? על תיירות, זה ה... וכנסים וקזינו וסושיאל דיסטנסינג זה כמו מוות לעיר הזאת. נכון, נכון לגמרי. אז תסתכלו מה זה, ממצב התחילתי בשנות זה שהיה 2.3 אלף, בפיק זה היה מצב של כמעט 80 אלף אנשים שפנו ל-unemployment, כן, כן, מעניין, מעניין, אוקיי, ומה זה, מה היה total confirmed cases, אוקיי, זה cases בעיר. אוקיי, סבבה, אז ממשיכים, ואז אפשר לקרוא פה על economy, median household income, ולקרוא את המידע, ועושים תצוגה גרפית כזאת יפה.
wage by gender, מישהו זה מעניין, כמה מרחים נשים, כמה מרחים גברים, הנה, נשים מורידות את הממוצע, אבל מאוד. כן, באמת לא בסדר. זה לא בסדר, כן. אפילו wages by race הם אפילו מציגים פה. יפה, יפה, ממש התקדמו. יפה. נראה שהבן אדם הלבן מרוויח יותר ברוב המכריע בעיר הזאת. אינשן גם. חמש דקות לסיכום. אז בואו ככה, כל אחד שיביא את ה... אז זהו, כן, כמובן יש הרבה מאוד מידע. זהו, עוד אתר כזה שאתם יכולים לקרוא פה הרבה, איזה אינדסטריז יש, וכמובן, לא ניכנס לזה עכשיו, אבל כמובן שגם באתר הזה אנחנו משתמשים כדי לקרוא ולהבין קצת על, להבין קצת על המצב באזור שאנחנו בוחרים לחקור. כן. כן, זהו. אני רוצה להוסיף בעצם לסכום שלנו, חשוב לזכור ש... כל מה שהצגנו כאן, יש עוד הרבה מאוד חומר, והכל טוב ויפה, אבל רק הרגל הראשונה מבין כל החקירה שלנו, כי חקירה אינטרנטית זה בעצם נותן לנו את האוברוויו הראשוני, ומפקסס אותנו לאיזה זורים אנחנו רוצים לעבוד, נותן לנו ככה הרבה מאוד מידע, הרבה מאוד כלים, אבל אחרי זה אנחנו חייבים לעבור לחקירת שטח, וזה לדבר עם מתווכים ועם חברות ניהול, ולעשות בעצם את כל החקירה הזאת, מאנשים ומקורות אמיתיים שנמצאים בשטח, ואחר כך להמשיך על ידי חקירת עסקאות, בעצם לבדוק עסקאות, ומשם להמשיך וללמוד את הדברים הספציפיים של אותו אזור. כמובן, אנחנו לא נכנסים לזה היום, אבל רק חשוב לי להבהיר את זה למי ששומע אותנו כרגע. כן, אור. רגע, אבל אתה קצת, כאילו, אתה סתם אני לא רוצה שאנשים יפלבלו, הדיבור מהאנשים זה אחרי שבחרנו את השוק להשקעה. החקירת שטח שאנחנו קוראים לה חקירת שטח שאנחנו מתחילים ממש אקטיבית ליצור קשר עם בני אדם, זה כשבחרנו את השוק ואנחנו מתחילים לחקור את השוק הספציפי. בשביל לבחור את השוק, עכשיו אנחנו מדברים על בחירת השוק, רוב העבודה נעשית באינטרנט. אני מסכים, אני מסכים. יחד עם זאת, יש כאלו שאתה יודעת, כל אחד והמיינדסט שלו ואיך הוא רואה את הדברים, וכשבאים אליי אנשים, ויש כאלה שבאים ורוצים רגע תמונה יותר מלאה ורוצים בעצם להעשיר את עצמם וכבר לדבר עם אנשים בשלב יותר מוקדם, אז אין בעיה, כמובן, כמובן הם יכולים לעשות את זה. אני מסכים איתך שהדבר הנכון לעשות זה להתפקס על אזור, ובתוך אזור יש לנו בעצם את כל, בדרך כלל יש לנו את כל התתי אזורים שאנחנו יכולים לבחור בהם ולהתחיל לחקור וכדומה. יחד עם זאת, אם יש כאלו, אני למשל, די נכנסתי והתחלתי לדבר עם אנשים, כי לא יכולתי לעצור את עצמי, אני כזה, יאללה, כמה שיותר מהר, זה בהחלט אפשרי, הגבול הוא לא עובר במקום מאוד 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 ספציפי, כמה שיותר מהר, בגלל שהחלטת שאתה הולך לעבוד, נכון. לא, כי החלטת שאתה הולך לקליבה, תחשוב בן אדם, סתם, חוקר 20 ערים, הוא לא יכול להתחיל לצלצל, הכל טוב ויפה. זה לא הלחיץ אף אחד שצריך לצלצל עכשיו למלא סטייטים, כאילו לאט לאט. נכון, נכון. כל מה שאני רוצה לעשות זה כרגע למי ששומע אותנו, לתת שנייה בדקה אחת, צעד אחד אחורה ולהסתכל על התמונה הגדולה. אוקיי, בחרנו פה, אנחנו חוקרים אזור, נכון, חוקרים אותו מכל הכיוונים. דע לאיזה כיוון אתה הולך אחרי זה, אתה אחרי זה הולך לבחור תת אזור בתוך האזור, אתה הולך לדבר עם אנשים, אתה הולך להתפקסס ממש על בלוק ועל רחובות ומקומות מאוד מאוד ספציפיים, אתה הולך לדבר עם מתווכים, אתה הולך לדבר עם חברות ניהול, אתה הולך לדבר עם 1,001 אנשים, אתה הולך לחקור עוד מלא אתרים וביגר פוקטס, ואתה הולך להיכנס לרמת המיקרו. זה פשוט חשוב לי להגיד כדי לתת את הטיפה במשפט אחד, תמונה שהיא קצת יותר גדולה, כדי שחס וחלילה אף אחד לא יתבלבל ויחשוב שפה הוא סיים את תפקידו וזהו, חקר אזור, יאללה, מעכשיו אני כבר יכול לקנות את הנכס הראשון שלי, לא, רק התחלת פה, אז זהו, אז רציתי רק לחדד את הנקודה הזאת יותר לאנשים החדשים ש,
עכשיו מתחילים ושלא יתבלבלו, לגבי התהליך הוא מאוד מאוד סדור. אנחנו מדברים תגיש מתוך כ-20 מודולים, אנחנו גם הוספנו עוד 2, אז קצת איבדתי את הספירה, אבל כ-20 מודולים, או מעל 20 מודולים אפילו, רגע מודול 3, שזה התחלה, אז זה בעצם תחילה הדרך המשקיע, בדרך לנכסת הברית, בין אם רנטל, בין אם זה רנטל, אם זה פריפ, זהו. אתם שמעתם אותי, שמעתם אותי שם? יניב, אתה ממש מקוטע לנו. אוקיי. כדאי למפגשים הבאים להתחבר ישירות לראוטר עם כבל או משהו כזה, כי... נכון, חבל שלא חיברתי, יש לי פה את הכבל, פעם הבאה אני אדאג לעשות את זה, פשוט עד היום הכל עבד נהדר על הווי-פיי, פעם הבאה אני אחבר. כן. בסדר חברים, תראו, אנחנו הגענו לסוף השעה, אנחנו יכולים לסכם שיש לנו עוד המון מידע בנושא בקורס, והקורס הזה הוא דינמי, הוא מתעדכן כל הזמן, גם עם המפגשים האלה, זה גם מתווסף, זה כמובן יעלה לכלל חברי הפורום, ואחר כך זה נכנס לתוך הקורס, אז זה קורס שמתעדכן כל הזמן, וכמובן התמיכה שאנחנו נותנים במהלך הקורס, אז כל שאלה שיש לכם לגבי הקורס, אתם מוזמנים להיכנס לאתר, תחת לימוד, להיכנס לדף הקורס, למלא את הטופס שמה, לשאול כל שאלה, וכולנו נקבל את המענה ונשמח לענות לכם. אז יאללה חברים, ניפגש במפגש של שבוע הבא. מעולה, יאללה, ליאור, המשך יום טוב. מרגש. ערב טוב. ביי, ביי, ביי.